בוא תספר לי משהו שאני עוד לא יודעת. בוא תספר לי משהו קצר על אהבה. איך הזדקנו? איך הזדקנו והתקערנו? אני נדמה לי שגם זקנה זה מחלה מדבקת. כל יבש זאת ארץ כזאת. אל תשקע לי סולום, אל תשקע לי בחיים האלה. מה אכפת לך שהיא מרביצה לו? תעזוב אותה שתרביץ. איזה חום. זה לא החום, זה הלחות. אסור לאנשים מבוגרים לצאת מהבית במזג אוויר כזה, זה ממש מסוכן. לחות זה סירחון של קיץ, לחות. עצים עם ריח של שפיך, אין מה לנשום. אז יון הזה מסתל אותי. כשלי יהיו תאים סרטניים, אני זורק אותך, מבינה? מעיף אותך. אני רוצה למות כמו חיית בית. אסור למות כאן באמצע אוגוסט. יש לי עוד מותר.